ליאור, מחר אני קונה אוטו ב-100,000 שקל. גנבו לי את האוטו, אני מכוסה. יש לי ביטוח. יש דבר כזה גם במניות? לגמרי, יש כזה דבר במניות. אפשר לעשות אותו בצורה האמת די פשוטה, בעיקר בשוק האמריקאי. ניתן לרכוש מניות ולרכוש עליהם ביטוח, כך שאם אנחנו נפסיד בעצם על ירידת המניה, חברת הביטוח במרכאות תיכנס ותשלים לנו את כל הכסף שבעצם הפסדנו. אז מה הקאץ' פה? אז למה לא כולם עושים את זה? הם לא יודעים? אז א', הרבה מאוד אנשים באמת לא יודעים שקיים את הביטוח. ב', ביטוח עולה לנו כסף. כמו שאנחנו משלמים ביטוח על רכב, אם אנחנו לא תובעים את החברת ביטוח, בעצם הסכום ששילמנו באותה שנה הלך, אז גם כזה דבר קורה בעולם המנייתי. רכשנו ביטוח על מניה, אם המניה לא ירדה ועלתה לצורך העניין, אז התשלום של הביטוח למעשה הלך.